אני רוצה להעלות עוד נושא, האם שזה עוד פעם קשור לרופא ולכל הסיפור, האם בן אדם שמלמד אותך משהו אמור להוות דוגמה למה שהוא מלמד אותך? מה העליון אומר? שזה תלוי מה הוא מלמד אותך, מה הדוגמה וכו'. עכשיו בוא נסביר את זה. אני בעיקרון הרבה פעמים אמרתי, ואני חוזר ואומר, שאני לא מחויב לשום דבר שאני אומר. בצורה שאינה משתמעת לשתי פנים, וגם לזה אני לא מחויב. עכשיו, מה פשר העניין? עכשיו, אתה אומר, רגע, הוא לא מאמין למה שהוא אומר, אז למה שאני מלמד ממנו? אני רוצה להסביר משהו, זה מאוד פשוט. נגיד שאני אומר למישהו, תצמד לאמת, אז הוא רואה שאני משקר. הוא אומר, רגע, אבל אם הוא שיקר, משהו שבעיניו נתפס כשקר. אז הוא אומר, אז אם הוא לא, ואז הוא אומר לי, מה, שיקרת? הוא אומר לו, כן, שיקרתי. אבל אמרת להצמד לאמת. אני אומר, אני לא רוצה להצמד לאמת. עכשיו, קודם כל זה תמיד חוזר לפוקוס של הרופא או החולה. אתה חולה, אתה חושב שאם תצמד לאמת זה סוד חברי? מה אכפת לך מהרופא? הרופא הוא משוגע, חולה נפש, לא מיישם את משהו לעצמו. אתה תתרפא, אתה תדע לעצמך, תתעסק בבוא שלך. אבל יש פה עניין אחר. אני בעיקרון לא מחויב למה שאני אומר, אבל אני מיישם במאה, לא, אבל אני מיישם ב-100% את מה שאני אומר. אפילו בלי להיות מחויב אני מיישם. אבל למה אתה מחויב? לא, מה פשר העניין? אני אסביר מה פשר העניין. מחויבות זה רק ביחס למשהו. מה זאת אומרת מחויבות ביחס למשהו? זאת אומרת, אם, מה אני אומר? כשאני אומר תצמד לאמת, אני לפני כן אומר עוד מילה. אם אתה רוצה לחוות שלמות, אז תצמד לאמת. אבל אם אתה לא רוצה לחוות שלמות, אל תצמד לאמת. ולזה אני כן מחויב. עכשיו, זה לא שאני מחויב לזה, פשוט עלי החוקים. אם אתה לא רוצה לסבול, באופן מוחלט, צריך לצמד לאמת. לא תדע כלום, לא יכול לסבול. אתה לא רוצה, לא אכפת לך לסבול באופן יחסי, או שאתה אפילו רוצה לסבול באופן יחסי מסיבה כזו או אחרת, אתה לא צריך לצמד לאמת, זה כל הסיפור. זאת אומרת, כשבא לי בן אדם, כמו שאני אגיד, זה דו-שיח שלי עם בן אדם, ואז הוא אומר משהו, ואני אומר לו, זה רק אתה חושב ככה. הוא אומר לי, לא, לא, זה גם אתה רק חושב ככה. אמרתי לו, לא, אני, ככה זה באמת. הוא אומר לי, רגע, אבל גם מה שאני אומר זה, אמרתי לו, לא, אתה צריך לצמד לאמת. הוא אומר, אבל אתה צריך לצמד לאמת. אמרתי לו, לא, אני לא צריך לצמד לאמת. למה? בדיוק מה שאמרתי לו קודם. כי אתה אומר שאתה חולה. אתה אומר שאתה לא מוכן לשאת בתוצאות של האחזויות שיש לך בראש. בן אדם אומר, תראה, אני חולה. אני רע לי מכך ש-X לא מקובל עליי שמשהו מסוים. הוא בא לרופא. אז הוא אומר לו, אוקיי, אם אתה רוצה שלא יהיה לך רע, אז תצמד לאמת, תהיה אובייקטיבי, וכל שעה אל תאמין, אל תטיל ספק בהכל, ואם זה לא מספק אותך, תטיל ספק בחושים, אם זה לא מספק אותך, תטיל ספק ברגשות, אם זה לא מספק אותך, תטיל ספק בשכל, עד שספק אותך, או עד שתגיד, אני לא חולה, אני בריא, אני מאמין לחושים, מאמין לרצונות, מאמין לכל, ואני בריא. עכשיו, למי אתה צריך להגיד שאתה בריא? לא לי, לעצמך. שלהם אתה באמת מרגיש בריא. זה כל הסיפור. זאת אומרת, המחויבות היא פר הרצון להשיג תוצאה. אם אתה רוצה להשיג תוצאה X, אתה מחויב לדרך. אם אתה לא רוצה להשיג תוצאה, אתה לא מחויב לדרך. עכשיו, יותר מזה אני אחדד. למה אני לא יכול להיות מחויב בשום דבר שאני אומר? כי אני תמיד אומר את שני הצדדים. אז איך אני יכול להיות מחויב למשהו? ואני כן מחויב לזה שאני תמיד אומר את שני הצדדים. אבל מאחר שתמיד אני אומר את שני הצדדים, אז גם לזה אני לא מחויב, נכון? ומי שלא הבין אותי, זה בעיה שלו.